שלום וברכה לכולם. אנחנו נמצאים בהושענא רבה, פתקה טובה לכולם. השם מזכה אותנו שנזכה באמת לחזור בתשובה שלמה ולעשות רצונו, שנזכה באמת לפתקה טובה, לחתימה טובה. בראש ובראשונה שנזכה לגאולה השלמה, שהשכינה לא תהיה בגלות ולא בצער, ושיתגדל וקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ועם ישראל בכללותו יהיה לו ישועה עצומה, וכל אחד כמובן גם בפרטי, שכל אחד מעם ישראל יבשע ברוחניות ובגשמיות בנפש ובגוף. אנחנו נמצאים בערב שמחת תורה, זה גם ערב שבת וגם ערב שמחת תורה. אני מזכיר לעצמי על הדרך מי שיזכה לעשות את כל ההכנות מוקדם, גם השקיעה מוקדמת, וגם שאנחנו נקבל את השבת ואת השמחת תורה ברוגע ובשלווה, ושהיום כל ההכנות וגם החג הזה הושענא רבה בסוכות וגם שמחת תורה, שהכל יהיה באווירה נעימה ושמחה. אני אגיד לכם רק שורה שכותב רבנו חיים פלאג'י על שמחת תורה, אומר ככה: בשמיני עצרת כל מה שמתפלל ומבקש מהקדוש ברוך הוא, תפילתו מתקבלת ועושה בקשתו. איזה עוצמה יש לתפילה של שמחת תורה. אנחנו נקרא מחר בסייעתא דשמיא, וזאת הברכה. פרק רמת ג' פסוק י' ח' אומרת התורה: ולזבולון אמר, שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן על כל ישראל, אמן. שמח זבולון בצאתך. אפילו שבאופן עקרוני, מה אתה שמח? שלמה המלך אמר, ולשמחה מה זו עושה? אתה מתעסק בעיני העולם הזה, מה אתה שמח? שמחה מה זו עושה? אבל אתה זבולון, מותר לך להיות שמח. למה? כי אתה תומך תורה, אתה תומך ביששכר, אז אתה יכול להיות שמח. עוד פירוש מביא רבנו אור החיים הקדוש, מה זה שמח זבולון בצאתך? בדרך כלל כשאדם עושה ביזנס, עושה עסקים, קורות והוא לא הרוויח, הוא לא שמח. הוא עכשיו השקיע, מה הוא יודע, יצליח או לא יצליח? אז לכן גם שמח זבולון בצאתך, מה אתה שמח? בבואך תהיה שמח. עכשיו אתה יצא לעסקה, אתה יודע אם תצליח או לא, אבל זבולון, כן. למה? שמח זבולון בצאתך. למה? כי שכר בו עליך. אתה כבר שאתה יוצא לעשות עסקים, אתה יכול להיות שמח. למה? כי אתה תומך תורה. ברגע שאתה תומך בישכר, מובטח לך שתצליח בעסקים שלך. בוא שמח כבר בהתחלה. שם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלק לנו יום טוב ומבורך, פתקה טובה, מועדים לשמחה, חג שמח ומבורך, שבת שלום ומבורך, חג שמח ומבורך, ובשורות טובות.